שגם כשאתה מפרש לרע, תהיה מודע שאפשר לפרש לטוב. וכמו שאתה מפרש לטוב, תהיה מודע שאפשר לפרש לרע. אחר כך תעשה מה שבא כאן. הבנת? מה הבנת? הכל פתוח. מה זה אומר? בעצם שאפשר לפרש לטוב, אפשר לפרש לרע, אפשר כאילו הכל. אז זאת אומרת, נגיד שמישהו מרביץ לך, אתה יכול לפרש את זה לטוב? אם אני רוצה גם, אוקיי. ואם אתה לא מצליח לפרש אותו לטוב, זה טוב או רע? ברור שזה לא טוב שאני לא מצליח לפרש לטוב. לא נכון, יש גם בזה דברים טובים. מה? גם בזה יש דברים טובים. עוד פעם, מההתחלה. אם מישהו מרביץ לך, זה טוב או רע? מבחינתי לא, אני צריך להתגונן. מה? אבל... שנייה רגע, אם מישהו מרביץ לך, אתה יכול לפרש את זה לטוב בעיקרון? כן. אוקיי, ואם אתה לא מצליח לפרש את זה לטוב, זה טוב או רע? גם זה גם טוב וגם רע. בקיצור, התשובה היא שגם זה גם טוב וגם רע. ואם כל מה שקורה לך אתה מפרש את זה לטוב, זה טוב או רע? זה גם טוב וגם רע. אם כל מה שקורה לך אתה מפרש את זה לרע, זה טוב או רע? זה גם טוב וגם רע. עכשיו, אם אתה מבין את זה וחווה את זה, אז עכשיו תזרום. רק תהיה מודע לאופציות. אז מה זה בעצם? אתה נכנסת לפה עם מחשבה שאומרת, אני צריך לדון אנשים לקו זכות, כי ככה צריך, ואז אתה אומר, אבל אם אני דן אותם לקו זכות, אז מה קורה עם הרצון שלי? אבל מה האמת? שאתה לא צריך לדון אנשים לקו זכות. מי החליט את זה בכלל? הבן אדם היחיד שאתה צריך לדון אותו לקו זכות, זה את עצמך, ואתה צריך לדון את עצמך לקו זכות על זה שאתה לא דן את אחרים לקו זכות. נגיד שיש מישהו שעושה לך משהו טוב ואתה מפרש אותו לרעה, אל תכעס על זה, תדון את עצמך לקו זכות. גם זה לא נכון, אני מסביר עוד פעם, בגדול כל דבר אפשר לפרש אותו לטוב ולרע, ותבחר מה שבא לך. אבל תזכור שאתה בוחר לפרש את זה לטוב ולרע, את זה תזכור. שאלת השם אחר כך, למה ככה או ככה, אתה בחרת. אתה מבין אותי? אם אתה מפרש משהו לרע, אל תגיד אחר כך למה רע לי. זה הכל. אם רע לך, תזכור, אתה אחרי, אתה בחרת לפרש ככה, אתה לא חייב. אתה מבין? מה אני לומד? אל תלמד, אם הבנת את זה, הכל טוב, אז סיימנו. כן, אבל... זאת אומרת, למה אתה לומד? מה אתה לומד? מה אתה לומד ממי? ממה? לא יודע. אתה אומר כאילו אם אין שום בעיה, אז למה אתה לומד, נכון? כי אני מלמד אותך איך אתה יכול לפרש את זה לטוב ולרע. אבל אם בעיקרון אתה כבר הבנת את זה, הכל סבבה, אז יאללה, שוחרר. מה, לא טוב? אתה רוצה שאני אגיד לך שאתה לא בסדר ושאתה צריך לדון אחרים לקו זכות למרות שרע לך? ואז תגיד, עכשיו הבנתי למה אני לומד. אני לא מצליח למצוא את האיזון בין השני הדברים. אתה צריך להסתכל על האמת. אני כל הזמן דן את עצמי לקו חובה, כאילו. למה? כי שטפו לך את המוח שאתה לא בסדר. אתה, אם אתה מתוסבך עם עצמך, עכשיו אתה אומר לי, אז מה אני אעשה? נדון אותה לקו חובה? אז עוד פעם אני מסתבך. אתה צריך לראות את האמת. מה זה אומר לראות את האמת? שכל פעם שאתה רואה שמישהו עושה לך משהו רע, תבדוק למה זה גם לא רע. וכל פעם שאתה חושב שמישהו עושה לך משהו טוב, תבדוק למה זה גם רע. אם אתה תראה את האמת, מה שיהיה יהיה אחר כך. זה לא אכפת לך כבר מה תבין. אתה צריך לוודא שאתה רואה את שני הצדדים. כשמישהו בא לתת לך משהו טוב, תנסה להבין למה זה גם רע. כשמישהו בא לעשות לך משהו רע, למה זה גם טוב. אם אתה תמיד רואה את שני הצדדים, זהו, עכשיו זה כבר לא משנה, תפרש ככה, זה כבר לא אכפת לך. אתה הבנת אותי? כן, בעיקרון זה אמור גם להעלים פחדים? לא, למה להעלים פחדים? חרדות? למה להעלים פחדים וחרדות? מאיזה סיבה? מה רע בהם? זה לא נעים.
מה רע בזה שזה לא נעים? זה משתק. מה רע במשתק? אתה יודע מה טוב בחרדים, בחרדות ופחדים? שמשתקות, כי זה לא נעים. אבל זה פירוש. סתם, לא, סתם. אם אתה תראה, תקשיב, מה רבה לא לחיות? עכשיו, אם אתה תראה את כל הצדדים, אז אתה תוכל לבחור אם אתה רוצה לפחד או לא. אם אתה תמיד תוכל לראות את כל הצדדים, אז אתה תוכל לבחור, אני רוצה לפחד, אני אפרש את זה לרע, אני לא רוצה לפחד, אני אפרש את זה לטוב, תלך בחירה. תוכל לבחור. אין מטרה שלא תפחד, יש מטרה שתוכל לבחור. בגלל הפחד אני לא יכול לבחור ממנו. אה? בגלל הפחד אני לא יכול לבחור, אני נותן לאחרים לבחור כל הזמן. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני כאילו, אני פשוט הופך להיות עבד כאילו. הופך להיות עבד של אחרים, אני כאילו כל הזמן עושה כרצונות. כאילו. וזה לא טוב לך? לא. תשנה את זה, אז מה הבעיה? אבל אני מפחד. ‫מה אתה מפחד יותר? ‫מה אתה מפחד? להחליט? ‫כן, אני אפילו לא יודע ‫כאילו מה המצב האופטימלי שלי. ‫מה אתה מפחד יותר? ‫הוא אומר שבגלל שהוא לא יודע ‫מה אופטימלי, ‫אז הוא נותן לאחרים להחליט, ‫ואז הוא נהיה שפוט שלהם. ‫מה אתה מפחד יותר? ‫מזה שתבחר משהו לא אופטימלי ‫או מזה שתהיה שפוט של אחרים? ‫מה מפחיד אותך יותר? ‫שאתה תעשה בחירות לא נכונות, ‫או שאתה תהיה שפוט של אחרים? ‫מה מפחיד אותך יותר? יפה, אז מעכשיו, כל פעם שאתה בראש לא יודע מה לעשות, תגיד לעצמך, אוקיי, עדיף לי לטעות מאשר להיות שפוט של אחרים. אבל אז אני יכול לגרום נזק לאחרים. אתה דואג לאחרים? לא הבנתי. למה לא? אני לא יודע. אתה לא רוצה לגרום נזק לאחרים? לא. אוקיי, אתה מפחד לגרום נזק לאחרים? שלא. מה עדיף לך? עדיף לך להיות שפוט של אחרים? מה אתה מפחד יותר? ולגרום נזק לאחרים ולהיות שפוט של אחרים, מה אתה מפחד יותר? גם וגם. מה יותר? אותו דבר? כן. אתה רוצה שאני אחליט? פשוט לזרוק קוביה, אני אגיד אם יצא אחד ככה, שתיים ככה, זה? אתה רוצה שאני אחליט שאני אבחר לך? אם זה באמת, אז זה לא משנה. כל אחד מהצדדים יש חיסרון. תראה, תעשה ככה, ימי ראשון, ימים זוגים, ימים זוגים. תגיד, יום ראשון אני מחליט, יום שני הם מחליטים. אין לזה תשובה מוחלטת. אתה אומר, הוא אומר, שברגע שמישהו אומר לו תעשה משהו, אז הוא לא רוצה להיכנס לקונפליקט עם הבן אדם השני, אז הוא דן אותו לקו זכות, הוא פשוט מוותר, וזה חוסך לו, כאילו הוא לא בטוח שהוא צריך להילחם בשני, אז הוא מעדיף להיכנע, כי הוא לא רוצה לפגוע, אז הוא מרגיש שהוא כל הזמן מוותר, שכבר אין משמעות לרצונות שלו, שכבר אין משמעות לקיום, שכבר כאילו הוא מאבד את האינדיבידואליות שלו. ושהוא שפוט של אחרים, ומה האמת שזה נכון? מצד שני, אתה יכול להגיד הפוך. אני מעכשיו כל עוד שקורה משהו, אני אחליט מה שאני רוצה, ולא אכפת לי מה אחרים חושבים, אז אתה תפחד, אולי נפגע בהם, אולי אני רב איתם. מה האמת? יש שני נכונים. זה כמו נגיד שיש לך מציאות, המציאות נגד רצונך, אתה אומר מה עדיף, שאני אקנה או שאני אשנה? שניהם יש חיסרון, תשנה, צריך להתאמץ, ולא בטוח תצליח. תיקנה, אולי סתם פספסת הזדמנות. יש חיסרון בכל אחד מהצדדים. אם תיכנע, אז זה הזדמנות כספוס. אני סתם, דוגמה, למה בן אדם לא נכנע? כלומר, מה פתאום שאני אכנע? אז אחרת אני כבר אין משמעות לחיים שלי, כי אם כל דבר שהמציאות עושה, אני אקבל אותה איך שהיא, אז כאילו, אז מה המשמעות של החיים? אני כבר הגעתי למצב שאני, כאילו, יש לי פחד מאחיזות. למשל, עכשיו בעבודה, אני מפחד להצליח, ואז להרגיש טוב בזכות זה שאני אצליח. אתה מבין? כאילו, ואז אני כאילו, מה, אז מה, בזכות זה שאני מצליח, אני ארגיש סבבה עם עצמי? אני רוצה בלי אחיזות. אתה כאילו נאחז בלא לאחז. אתה אומר, אין, אני חייב להרגיש טוב בלי להיות תלוי בהצלחה. זאת אומרת שבמה אתה תלוי בלא להיות תלוי. זה מה שאמרת. לא? אז זה אותו דבר. אבל אני כל הזמן מתקבע לאיזשהו משהו, מה עדיף לך? עדיף לך להיות שמח כי אתה מצליח בעבודה? או עדיף לך להיות שמח כי אתה מצליח להיות שמח בלי להיות תלוי אם אתה מצליח בעבודה? מה יותר מה? מה עדיף? עדיף שתהיה שמח כי אתה מצליח בעבודה, או שתהיה שמח
כי אתה מצליח להיות שמח בלי להיות תלוי בזה שאתה מצליח בהבנה. האמת, ששניהם גרועים באותה מידה. או טובים באותה מידה. אז זה משנה אם אתה שמח כי הצלחת בעבודה, או אתה שמח כי לא אכפת לך אם הצלחת בעבודה. שניהם אתה תלוי באיזה משהו. זה אותו דבר. איזה קטע, אני לא יודעת על איזה קטע מדבר. מה אני מסתבך כאילו? תראה, היה בן אדם שבא לרופא. אז הרופא אמר לו, אתה בריא. אמר לו, מה אני בריא? אז בשביל מה באתי לרופא? הרופא אמר לו, אם אמרת שאתה בריא, אז אתה משוחרר. הוא אמר לו, לא, אבל אני חולה. הוא אמר לו, אז בוא נסביר לך שאתה בריא. תראה, מה בן אדם אומר רע לי? מה בן אדם אומר יש לי חרדה? אז אני מסביר לו, אתה לא צריך לפחד. הוא אומר, רגע, אם אני לא צריך לפחד, אז למה באתי אליך? כדי שאני אסביר לך שאתה לא צריך לפחד. אם אתה מבין עד הסוף את מה שאני אומר, וטוב לך עם זה, מבחינתך מושלם לך, סבבה, אז אתה משוחרר. אתה יכול לבוא, מדי פעם להגיד שלום וכאלה, לא מעבר. כן, אבל... אתה יכול לתרגל. אפילו הגעתי למצב שאני כאילו מפחד מרגשות. כי זה כאילו פוגע בצלילות. מה? מה האמת? שזה נכון, שאם אתה מבטא רגשות או מזדהה עם רגשות, זה גורם לך להיות פחות צלול, פחות חד, פחות ממוקד, זה נכון. מצד שני, אתה בסוף תהיה רובוט, נכון? נכון. אז תהיה רובוט, אין לך משמעות יותר. בשביל מה אתה צריך להיות צלול? כדי להשיג משהו, כדי להרגיש משהו, לא תרגיש כלום, בשביל מה להיות צלול? אז איך אפשר להגיע למנגנון שלא מתקבעים לאיזשהו משהו? אמרתי לך, על ידי... כאילו, אני מתקבל למשהו, אני יכול להיות... על ידי, אני הבנתי, על ידי, שאתה נצמד לאמת. האמת היא ששניהם נכונים. אם אתה מבלף, אתה נצמד לצד אחד של המטבע. אם אתה רואה את האמת, אתה תמיד בשני הצדדים. אם אתה נצמד לאמת, אז אתה תמיד רואה את כל הצדדים. אתה אומר, יש טוב בלהזדהות, רגשית, יש טוב ולא להזדהות, יש טוב וזה, יש טוב. להצמד לאמת זה כבר רובוט. אתה צודק, אין פתרון. זה כאילו, אתה עכשיו בא, אתה... אתה בוכה, אז אתה... למה אתה בכלל בוכה? אתה עובד עם עצמך, כאילו, זה דפוק כזה. לא, זה לא נפל, לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה, אמרתי שתראה את כל הצדדים. אמרתי שתראה את כל הצדדים. אתה אמרת לי שאתה רוצה להיות באיזון. לא להיצמד, נכון? לא להתקבע, כן, איזשהו צעד. מה הדבר היחיד שלא מקובע? מי שרואה את כל הצדדים, מי רואה את כל הצדדים, האמת. תראה את כל הצדדים, לא תהיה מקובע, לא תראה את כל הצדדים, תהיה מקובע. אפשר להגיד כאילו שהאיזון זה לא להיות באיזון. אני מבחינתי, שאגיד לא אכפת לי כלום, לא אכפת לי אם אני באיזון, לא אכפת לי אם אני לא באיזון, לא אכפת לי אם אני מקובל, לא אכפת לי אם אני לא מקובל, לא אכפת לי אם אני אצמד לאמת, לא אכפת לי מה אני משנה לי. לא אכפת לי אם אכפת לי, לא אכפת לי אם לא אכפת לי, לא אכפת לי אם אני מנסה, לא אכפת לי, מה אני משנה לי, אם אני משנה לי או משנה לי. אז איך אפשר... זה נקרא אין הבדל בין, יש הבדל לאין הבדל. איך לשלב את זה אבל שאכפת לי מהסביבה? אני אמרתי שלא יהיה אכפת לך מהסביבה. לא, אני אומר, כל פעם שאתה מושך את זה לצד אחד, תקשיב, כל פעם שאתה מושך את זה לצד אחד, זה על חשבון הצד השני. כל פעם שאתה מושך ימינה, אתה לא בשמאלה. זה כמו נגיד שיש לך שמיכה. אתה מושך מלמעלה, אז מלמטה קר לך, אתה שם למטה, למעלה קר לך, נכון? כן. אז מה אתה צריך לעשות? להתכווץ, נכון? נכון? להתכווץ, נכון? כאילו שתהיה יותר קטן. עכשיו מה קורה עם הסמיכה? גם קטנה עדיין. כל מה שאתה לא תמשוך, יש חיסרון. מה עדיף? עדיף שלא לא תהיה בכלל. אם לא תהיה קיים, הסמיכה תחסה את כולך. אתה מחפש משהו לאחז בו. כן, אתה אומר, אני רוצה לצאת מפה עם תשובה ברורה. אתה אומר, אני רוצה לצאת עם תשובה ברורה, אני צריך שיהיה אכפת לי מאחרים או שלא אכפת לי מאחרים. רוצה להיות ברור ולדעת את זה, נכון? מה האמת? שזה גם בגלל. גם אכפת לו וגם לא אכפת לו. אני רוצה להיפטר מהמעצורים, מהספקות. תיפטר. מהספקות אתה יכול להיפטר רק אם תצמד לאמת. אבל להצמד לאמת זה כבר ספק. למה? שאתה רואה את שני הצדדים. למה זה ספק? זאת האמת. כן, אבל זה שני הצדדים, זה כבר ספק, כבר... למה ספק? האמת היא שזה שני צדדים. יש לך מטבע, שחור ולבן. אם אתה רואה את שני הצדדים, אתה רואה שזה גם שחור וגם לבן. מה הבעיה בזה? הבעיה שנהיה אחרי זה לופ, אתה עושה משהו רע, אז... עשיתי משהו רע. לא, זה נהיה לופ כשאתה מחפש משהו מושלם.
אם אתה מחפש משהו מושלם, אתה תמיד בלופ. מה אני עושה? אני מחפש משהו מושלם. אתה הבנת? הלופ מתחיל בגלל שאתה מחפש משהו מושלם. אתה מחפש משהו מושלם, ואז אתה תמיד בלופ. כי לא משנה מה אתה עושה, אתה בתסבוכת. כן. הנה, אומר לך את זה. בדרך אגב, גם מי יכול שחובה את זה לפעמים. זה להגיע לשלמות, כן. אתה רוצה שלמות? זה מה שאתה רוצה באמת. כן. מאוד משעמם שם, נראה לי. לא, זה לא נכון. מה שאתה צריך לעשות, אתה רוצה שלמות, בטח. אתה רוצה להיות שלם עם עצמך תמיד. כן. שלא משנה מה אתה עושה, תהיה שלם עם עצמך. כן, אבל... שגם אם אתה נגיד תופעה, אה? אני לא יודעת, אתה לא רוצה שלמות, לא הבנתי אותך. רוצה שלמות. אז מה עכשיו החלטת לפחד? אני אגיד לך למה אני מפחד, כי אני לא יודע אם כאילו אני... אם אני רוצה את זה. אם אני בשל להגיע לשלמות. כאילו... אם אני הגעתי לשלמות מישהו, ואני בשל לא, להג... לא בשל להגיע מישהו, לשלמות, אז אני יכול להסיק כאילו. שאלו מישהו, אתה רוצה לצאת מהכלא? הוא אמר, כן, אני אבל לא יודע אם אני בשל לזה. תגיד לי מה, אתה נורמלי? אתה רוצה להשתחרר או לא רוצה להשתחרר? יש עכשיו דלת, אתה רוצה לצאת או לא רוצה לצאת? סוגרים את הדלת עוד מעט, אני צריך להחליף. מה אתה לוקח? אתה בורח החוצה מהדלת או לא? או אתה אומר, לא, אני לא יודע אם אני בשל, איך אני אסתדר בחברה, אולי עדיף להישאר עוד כמה שנים בכל. מה אתה אומר? מאיפה אני יודע? תחליט, אדוני. לא, לא מכיר את הסיטואציה, אבל... אתה לא יודע? יכול להחליט גם לשם וגם לשם באותו רגע. אוקיי. אז הנה, עכשיו יש לך אופציה ללכת לשלמות. אתה לוקח את זה? בטח. אוקיי. בכל מצב. לוקח, אבל עכשיו, לדוגמה עכשיו, אני מפחד מזה. אני מפחד מהמצב הזה. למה אתה מפחד משלמות? כי... כי זה חסר משמעות השלמות במצב כזה. אין לזה משמעות. אז זה לא שלמות. שלמות זה גם לא אכפת לך שזה חסר משמעות. אני אכפת לא יודע מה זה שלמות. נכון. היית איך פתרנו את כל הבעיה. תהיה בשלמות ולא תדע כלום. אז לא להרגיש כלום. מה רע בזה? אם כל רגש שאתה מרגיש שיש בו חיסרון, אז השלמות זה לא להרגיש כלום. אם כל רגש שאתה מרגיש שיש בו חיסרון, אז השלמות זה לא להרגיש כלום. כמו שרבי נחמן אמר, אם אתה רוצה להגיע לאין סוף, רעבה דרעבין, רצון של רצונות, אתה צריך שיהיה לך ביטול כל הרגשותיו וחומריותו. אתה צריך לא להרגיש כלום. ותחליט ידיעה של הנדע, אל תדע כלום, אל תרגיש כלום, ואז הגעת ואז הפכת להיות אליים. לא מתאים לך, תשאר פה. זה האופציות. אוקיי, איך אני יכול לשלב בין השניים? למה למה? גם את הדבר הזה, וגם כאילו לעבוד. אתה רוצה כאילו חצי שלמות וחצי פה? אני רוצה לשחק, מה זאת אומרת? בסדר, אז אני אסביר לך את השיטה איך מגיעים לשלמות. אני אסביר לך את השיטה איך מגיעים לשלמות, ומתי שתרצה, תדלג בין השלמות לחיסרון. אוקיי, מה השיטה? איך מגיעים לחיסרון, אתה כבר יודע, אתה פה, נכון? נכון? לא. איך מגיעים למצב שיש חסרונות, אתה יודע? אתה כבר פה. איך מגיעים לשלמות? מה נראה לך לא מושלם? יש משהו שלא מושלם בעיניך? אתה ראית פעם משהו לא מושלם? ראית פעם חיסרון במציאות? ראית פעם משהו עם חיסרון? ראית פעם דבר כזה? חיסרון במציאות? ראית, כן. איפה ראית את זה חיסרון? לאחרונה כבר כאילו, אני מקבל כאילו את המציאות. לא יודע אם אתה מקבל, שאלתי, ראית פעם חיסרון המציאות? פעם, אתה זוכר שפעם בתור ילד ראית חיסרון? איפה ראית חיסרון? כאילו הרגשתי... איפה, איפה, מה קרה? למשל, אם היו מכים למישהו פלש, אז הרגשתי כאילו חיסרון. למה? כי הרגשתי שזה כאילו לא הוגן, לא? למה הרגשת שזה לא הוגן? כי הוא פלש, הוא לא יכול להגן על עצמו. אז מה רע בזה, וזה שאתה דורך על הרצפה זה כן הוגן? אתה יודע מה קורה אם אתה דורך לבן אדם ככה? מה עושה לך? איזה שדורכים על הרצפה זה הוגן? שואל אותך. אבל ככה אפשר באמת להגיע כאילו לסיור. לא הבנת, אתה דורך על הרצפה לפעמים? כן. זה הוגן? שאתה דורך עליה? בדרך כלל.
לא יודע, אולי אתה יושב על כיסא, אתה לא דורך על הרצפה, אתה יושב על כיסא כדי לא לדורך על הרצפה. אבל הכיסא הוא גם על הרצפה, אז אתה כאילו עושה חטא כפול. בוא משום אחד תדרוך עליי, אתה שם עליו שטיח והולך על השטיח, אתה מבין? אבל זה לא יותר גרוע. עכשיו תסביר לי משהו, אתה דורך על הרצפה. שנייה, זה גרוע בעיניך? אתה מקבל את זה? או שזה לא הוגן? מקבל. אוקיי, אז מה אכפת לך? וזה בסדר לך שזה בעיה? בסדר, מקווה. אוקיי, אז מה אכפת לך שהרביצו לחלש? אז בוא עכשיו אנחנו כולנו נתחיל לזה. למה כולנו? אנחנו מדברים עליך. אני אגיד לך מה אכפת לי. למשל, אני לא הייתי רוצה להגיע למצב כזה שאני כזה... מה אכפת לי? לוקח רובה ומתחיל לראות באנשים. אתה מבין? למה? כי אתה לא רוצה שיראו בך. אני מפחד במצב כזה. למה? כי אתה לא רוצה שיראו בך. אז מה השאלה שלך? לא הבנתי, גם למה שאתה עושה את זה בכלל? אם אנחנו יוצאים תוך כדי הנחה שבן אדם, הוא תמיד מחפש את האינטרס שלו. אם טוב לו עם עצמו, למה שהוא ילך לראות באנשים? למה בן אדם הולך... סתם? לא, חלק מה... הוא צריך לראות בעצמו, למה הוא צריך לראות באנשים? חלק מהאפשרויות, אבל... תראה, ברור, חלק מהאפשרויות הוא גם יכול לראות בעצמו, נכון? אבל אני דורך על הרצפה. אה? כאילו, אני דורך על הרצפה, זה כמו לראות. אני יכול לקחת לראות ברצפה. אני שואל פעם, איפה ראית משהו לא מושלם? משהו לא מושלם. כן, איפה? זה לא מושלם, מה שתיארתי לך למשל. מה תיארת לי? לא הבנתי את התיאור. אתה לא תיארת את התיאור בצורה מושלמת. מה היה החיסרון? חיסרון אישי שלי? כן. מה ראית רע במציאות? איפה ראית פעם רע? אני הזדהיתי עם הבן אדם שמכיר אותו. ומה קרה? וזה הרע? כן. למה זה הרע? למה זה הערה? כן. כי באיזשהו מקום אני כאילו ראיתי את עצמי שם. ואז לא, למה זה הערה? לא רציתי להיות במקומו, כאילו. למה זה הערה? אם אתה היית שם, למה זה הערה? אם הייתי שם, למה זה הערה? כן, למה זה הערה? זה הרגיש לא טוב, כאילו ש... למה זה הרגיש לא טוב? בגלל ש... סיבות מסוימות. בגלל שכן, בגלל שהאמנתי, כאילו ש... שוואלה, זה לא צריך להרמיץ לחלש. למה זה לא בסדר? כי הוא לא יכול להגן על עצמו. אז מה? בגלל זה מרביצים לו, כי הוא לא יכול להגן על עצמו. זה החזק לא מרביצים לו. מה עדיף, להרביץ למישהו חלש או למישהו חזק? מה עדיף? למי עדיף? לך, נגיד, אם אתה צריך להרביץ למישהו חזק ממך או חלש ממך, מה אתה מעדיף? שמע, באיזשהו מקום הייתי מעדיף כאילו להיות חזק. אם יש תחרות, מה? אם יש תחרות, ויש שני כיסאות, ויש שלושה אנשים, את מי תעדיף לדחוף? את החזק או את החלש? אבל איך במצב כזה כאילו להיות גם בו זמנית להיות בתוך הנורמות? איך להיות במצב כזה גם נורמטיבי? אתה שאלת אותי איך להגיע לשלמות, אני עונה לך לזה. אל תחליף לי שאלה פתאום. שלמות זה לא נורמה. נורמה ושלמות זה הפוך. אתה רוצה נורמה? תשחק את המשחק על גיל, זה טוב, זה רע וזה. תחליט, אתה שאלת אותי איך לשחק את המשחק, איך לגוון, נכון? אוקיי. שלמות זה להטיל ספק עד הסוף. יש לך מחשבה שאומרת לך שמשהו רע, תגיד מי אמר שזה רע. זה הכל, תגיע לשלמות. אתה לא, אתה רוצה להיות במשחק? תזדהה, טוב ורע, כרגיל. כן, אבל איך לעשות את המעברים? מה המנגנון של מעברים? רצון. מה? לפי מה שאתה רוצה. הוא אומר איך עוברים מהשלמות למשחק, לפי הרצון. אם אתה רוצה, תלך לשלמות. אם אתה רוצה, אתה חוזר לפה.
אוקיי, אני, יש לי מוצרים שאני רוצה, ואני כאילו מחפש איך עכשיו אני עושה את המעבר, והראש לי כל כך מסוכרה שאני לא מצליח. ומה הוא מסוכרה? מסוכרה ממחשבות שרצות. אתה מנסה לעבור לאיפה, לשלמות? כן, לדוגמה. אוקיי, למה זה לא מצליח לך? כי אתה לא עובד... כי לא תרגלת את זה מספיק אולי. מה האמת שזה נכון? בהתחלה זה קשה, כמו כל דבר. יש הרבה דברים שקשה לשלב בהם. בשורה התחתונה בוא נחזור להתחלה. אתה אמרת שאתה דן אנשים לקו זכות, וזה אומר, אתה אומר, אז איפה אני, נכון? מה האמת? שאם אתה דן אנשים לקו זכות יותר מדי, באמת אין יותר משמעות לרצון שלך. מה שאתה צריך לעשות זה לראות את האמת, שזה גם ככה וגם ככה, ועכשיו תבחר. אם אתה רוצה שלמות, צא מהמשחק. במשחק פה אין שלמות. שלמות יש רק להשם יתברך. אבל דרך אגב גם אתה יכול, מי שנכלל בו יש לו גם שלמות, אם אתה רוצה אתה יכול להיכלל בו ויהיה לך שלמות. אתה צריך להיות אלוהים, כאילו. מה זה אלוהים? אני אסביר לך איך אתה יכול להיות אלוהים. על ידי הדעת אותו יתברך. אם אתה תדע מה זה אלוהים, אתה תהיה אלוהים. איך לדעת? אתה לשאול שאלות, להכיר אותו, לעשות, לשאול, להתעניין. ואיך אמר רבי נחמן, הוא אמרתי, השלמות יש רק להשם יתברך, חוץ ממנו הכל חסרים, מי שנכלל בו יש לו שלמות, איך אתה יכול להיות נכלל באחד על ידי הדעת אותו יתברך, אם תדע מה זה אלוהים, אתה תהיה אלוהים. אז הנה זה בבקשה, זה הלופ. זה לופ. זה כאילו, זה מה שאני מחפש. מה אתה מחפש? אני מחפש לדעת. מה אתה רוצה לדעת? את השם יתברך. אז תדע, מה מי מפריע לך לדעת? שב תקרא ספרים, מה שתדע. איזה ספרים? תגיד, ספר לא תלעים. אתה צריך לחכות. מה? שיתרגם אותו אולי. נכון. כן, בתכלס כן, זה עושה איזשהו משהו. מה זה אלוהים? אלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים זה הפרספקטיבה, הנקודת מבט, שיש לך כאשר אתה רואה את כל ההפכים בו זמנית. אם אתה רואה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה בו זמנית, אז אתה כאילו רואה את אלוהים, כי אלוהים הוא כאילו מחוץ לכל. בשביל לראות את מה שיש מחוץ לכל, אתה צריך לראות את הכל בבת אחת. אם אתה רואה סיטואציה ואתה רואה למה זה גם טוב ולמה זה גם רע, אז אתה כאילו רואה את אלוהים, אתה כאילו רואה את הבחוץ של הטוב והרע. כן. אם אתה רואה שזה טוב, אתה לא רואה שזה רע. אתה רואה שזה רע, אתה לא רואה שזה טוב. עכשיו, אם אתה רואה שזה טוב, אתה לא רואה שזה רע, אבל אתה גם לא רואה שזה לא משנה. אם אתה רואה שזה רע, אתה לא רואה שזה טוב, ואתה גם לא רואה שזה לא משנה. אם אתה רואה שזה גם טוב וגם רע, אז אתה בעצם רואה שזה לא משנה. אלוהים זה לא משנה, זה האחד. אם אתה לוקח סיטואציה ואתה רואה אותה בכמה צדדים, אז אתה כאילו רואה את אלוהים, אתה כאילו רואה, וואו, אז בכלל פתאום, כאילו פתאום נופל לך הסימון, אתה רואה את המעבר של הטוב והרע. עוד פעם, שאתה רואה את הטוב, אתה לא רואה את הרע. אתה רואה את הרע, אתה לא רואה את הטוב. אבל גם אם אתה רואה את הטוב או את הרע, בשניהם אתה לא רואה שזה לא משנה. כשאתה רואה את שניהם בו זמנית, אתה רואה את הפרספקטיבה שמחוץ לשניהם. תבנת אותי? Okay, yes. ככל שתיקח יותר סיטואציות, ותראה למה זה טוב, למה זה רע, למה זה רע, למה זה טוב, למה זה טוב, למה זה רע, וזה יראה לך בסוף, כלומר אתה תפסיק לראות טוב ורע, אתה תראה מעבר לטוב ורע, אתה תראה, אוקיי, אז הדברים הם כפי שהם, או המציאות היא כפי שהיא, אתה תפסיק לראות את השיפוטיות הזאת, אז אתה כאילו תראה את אלוהים, כי אתה כבר לא רואה דואליות, אתה לא רואה נפרדות. אפשר להגיע למצב כזה גם בעבודה שאני עושה? כן. זה כאילו... צריך לדייק בעבודה. כאילו, יש מושג של לדייק בעבודה.
בעבודה. אז... יש מושג שאם אתה תעשה כאילו משהו... מה הבעיה בלדייק? תדייק. מי אמר לך לא לדייק? אתה יכול לדייק בעבודה, מה הבעיה? תדייק. כאילו, אני תופס את עצמי על מצב של, כאילו, מה, מה אתה, כאילו, אני עושה משהו, למה אני כל כך לחוץ? כאילו, למה אני נלחץ? מה זה בכלל לא משנה? ואז אם אני בתוך הלא משנה, אבל אם אני לא עושה את זה ככה, אז אני לא אצליח. אם אני לא אעשה את זה בדרך כלל... קודם כל, הלא משנה שלך הוא חלש. למה הוא חלש? כי אני לא משקיע אצלך, או שזה רע אם אני אפשל, או שזה לא משנה אם אני אפשל. מה עם האופציה של זה טוב שאני אפשל? מה עם האופציה הזאת? אצלך, נגיד, אתה מפחד לפשל, ואז אתה אומר, טוב, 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 זה לא משנה. אבל הלא משנה האמיתי, הוא נובע מזה שאתה רואה בעולם, זה טוב שאתה פשל. קשה לי לראות באופציה הזאת, כי אני... אני רק מסביר שנייה. יש בנאדם שאומר, זה רע אם אני אפשל, ויש בנאדם שאומר, זה לא רע אם אני אפשל, זה לא משנה. אבל הלא משנה האמיתי, הוא נובע מזה שאתה רואה למה זה טוב שאתה תפשל, למה זה רע שאתה תפשל, ואז זה לא משנה. כשאתה רואה למה זה רע שתפשל, אם היית רואה גם למה טוב שתפשל, אז היית עובר ללא משנה, ואז לא לך בעיה. הבעיה שאתה עובר ללא משנה, אבל במקום הלא נכון. זה כמו נגיד שאתה צריך לעמוד על כיסא. על הכיסא יש רגליים בצד ימין, בצד שמאל. עכשיו אתה עומד על הכיסא ואין רגליים בצד אחד. זאת אומרת, למה זה לא מחזיק אותי? כי צריך את שתי הרגליים ואז לטפס עליו. את הבנת? מה את הבנת? מה הבנת? מה זה הלא משנה? ומה נובע הלא משנה? הלא משנה זה נובע מ... לראות את כל ההפכים בו זמנות. למה הלא משנה שלו לא עובד לו? כי הוא לא מגיע לשלב העמוק יותר. הוא כאילו, זה משנה והוא אומר שזה לא משנה. אבל הוא לא באמת מגיע לנקודה שהוא רואה את הכל, את כל האופציות. הוא פועל ממקום שהוא כאילו מותנה. הוא רואה למה זה רע, והוא רואה למה זה לא משנה. הוא לא רואה למה זה טוב. אין עכשיו... לך את כל המעגל. אבל איך אפשר להצליח ככה? להצליח במה? במשימה, במטרה שאני מציב לעצמי. איך אני... כאילו, אם אני בריאה כזאת, איך אני בכלל, איך יכולה להיות בכלל? אז אני אסביר לך, אם אתה תהיה בלא משנה, אתה לא יכול להצליח. אתה גם לא צריך להצליח, אבל אתה גם לא יכול להצליח. בשביל להצליח, אתה צריך להאמין שזה משנה ולשחק משחק. אבל בשביל להיות רגוע, אתה צריך לראות שזה לא משנה. בשביל להצליח להשיג את המטרה, אתה צריך לראות שזה כן משנה. אבל בשביל להיות רגוע, שלא תפחד להיכשל, אתה צריך לראות שזה לא משנה. בשביל להצליח במטרה, אתה צריך לחשוב שזה משנה. אם אתה תחשוב שזה לא משנה, אתה לא תעשה כלום. אבל בשביל לא לפחד מאולי תיכשל, אתה צריך לראות שזה לא משנה אם תיכשל. זאת אומרת שאתה גם צריך לראות שזה לא משנה כדי להיות רגוע, וגם צריך לחשוב שזה כן משנה כדי לשחק. כן. יכול להיות, זאת האמת. יכול להיות שהוא לא ירצה להצליח, אחרי שהוא יראה את כל... יכול להיות, אבל אז בסדר, אם אתה לא רוצה, ואתה שלם, זה סבבה. אבל איך אפשר כאילו לרצות ובו זמנית לא להיות לחוץ? אז אני אסביר לך. איך להיות לחוץ אתה כבר יודע, נכון? כן. יפה, עכשיו בוא תפתח בתוכך את היכולת איך להיות רגוע. אחרי שתהיה רגוע, נחבר את שניהם ביחד. אתה כרגע לא נמצא בתומר, אבל איך אני יכול לחבר אותם? אבל השאלה אצלך זה לא יכול לחבר אותם, השאלה בכלל איך אתה יכול להיות רגוע. אם תהיה רגוע, אתה גם תצליח לחבר את הלחץ לרגוע. זה לא שאתה באמת יכול להיות רגוע, ואתה אומר, אבל אני לא יודע איך לחבר את זה ללחוץ. אתה... גם אתה להיות רגוע אתה לא יודע, עדיין, מספיק טוב, אתה מסכים איתי? כן. יפה, אז קודם כל תפתח בתוכך את יכולת להיות רגוע, ואז תחבר אותם אחר כך. קודם כל בוא תשיג את זה, אחר כך תחבר. אתה אומר, לא תהיה לו בעיה לחבר? מה? אחר כך אתה אומר, לא תהיה לו בעיה לחבר? לא, כי לא תהיה לו בעיה. למה יש לו בעיה לחבר? למה יש לו בעיה לחבר? קורה קונפליקט בין הרגוע ללא רגוע. אבל אם אתה תהיה, יש מצב שאתה כל כך רגוע, שאתה גם יכול לחבר את שניהם, זאת אומרת, זה בכלל, זה לא משנה, זה משנה, לא משנה. ואז אתה יכול לחבר מה שאתה רוצה למה שאתה רוצה. זה שאתה לא יכול לחבר אותם, זה בגלל שאתה בקונפליקט ביניהם. אבל כאילו, ככל שבן אדם רוצה משהו, כך מפחד לאבד אותו. זאת אומרת, זה כן גורם ללחץ.
בשכל שלנו, נכון, אבל יש פרספקטיבה נוספת, שבו אין מחויבות לשום דבר, אתה יכול לרצות ולא לפחד, או לפחד בלי לרצות. אוקיי, שזה שלב עמוק יותר. זה שלב מחוץ לשכל. מה עם עניין של משפוט? כאילו, מה עם עניין למשל, כאילו, אתה יכול להכיל את הכל, אבל אם אתה מכיל את הכל, אז כאילו אתה... את זה אתה לא מכיל את הדבר הזה? מכיל. לא אמרת, אתה מכיל את הכל חוץ מזה ש... למשל, אני רואה בן אדם באיזשהו מצב. מצב מסוים. מצב מסוים. ו... אני כביכול כאילו... מרגיש רגש מסוים. אני מרגיש רגש מסוים, ו... ואז אני בבלבול כאילו עכשיו, אם אני לדוגמה... תתעלם מזה. אם אני לדוגמה ארחם על הבן אדם הזה, אז אני כאילו אחזק אותו בזיכרון שלו, לדוגמה. נכון. אם לא תרחם עליו, גם חזק אותו בזיכרון שלו. אם אני לא ארחם אותו, אני גם אחזק אותו בזיכרון שלו, כאילו... עכשיו, מה ההפך? אם אתה תרחם עליו, אז תוציא אותו מהזיכרון שלו, ואם לא תרחם עליו, גם תוציא אותו מהזיכרון שלו. זה לא שני צדדים הפוכים. זה זהו, כאילו, היה לי לא מזמן מצב כזה. וואלה. ששבתי כאילו... אתה אומר, אתה רוצה להגיד לי שהיה לך קטע שם שתי אפשרויות בשני מה היתרון וחיסרון? זה משהו שקורה כל הזמן. כל פעולה שאתה עושה, אם אתה תחשוב בהיגיון, נגיד עכשיו אתה יושב, אתה לא עומד, נכון? מבית מסוים, אם אתה תעמוד זה יותר טוב. לאן אם תעמוד זה יותר טוב, נגיד יהיה לך יותר קשה, יהיה לך יותר רע, אז אתה יותר תבין, כשאומרים את המנהרה, למה מתכוונים, נגיד. מבית אחר, עכשיו נוח לך, אז אומרים לך, רגע, מה זה רע, איזה רע, לא מדבר, ואז אתה הולך החוצה, פתאום יהיה לך רע, אתה אומר, רגע, מה זה קשור אליי? כי למה? כי פה עליך טוב. מה עם מבית של הכל נהיה בדברו? של מי? של השם יתברך, לדוגמה. נו, מה עם זה? הכל נהיה בדברו. וכאילו, אם כבר הכל נהיה בדברו, נו. אז כאילו, הביבול הזה כאילו, של השילוב של הכל נהיה בדברו, זה כאילו, זה גם לא משנה. אבל אז אם לא משנה, אז אתה כאילו, אתה נהיה כלום. נכון. זה גם לא משנה, אז תהיה כלום. מה, זה כל הזמן פרדוקסים כאלה. למה אי אפשר להגיע לאיזשהו משהו כזה? אתה בעצם יש לך תלונות על המציאות. אתה אומר, למה לא עשו מציאות יותר פשוטה? לא, אין לי תלונות למציאות, זה דווקא סבבה, אבל למה אני לא מצליח לקבל אותם? כאילו, למה אני לא מצליח להשתדל בתוכה? אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך. למה אני אוכל את הראש שלי? אני אסביר לך. נראה לך שהשאלות שלך, רבי נחמן שכתב את הספר שלו, הוא אמר, כל מה שאני אומר לכם זה לא רק עבורכם, זה עבור כל מי שיהיה גם בדורות הבאים. עכשיו, בדיוק הוא דיבר עליך, זה השאלה שלך כתובה בספר. אני אסביר לך, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר כזה דבר. אתה יודע מה הוא אמר? הוא אמר את זה בשני מקומות. כמובן, הוא אמר את זה גם בסמך ד', נכון? אבל אני אחפש את זה לפני כן במקום אחר. הנה, תסתכל. בחלק א', בתורה כ"א, באות ד'. כתוב ככה, סוכה הנ"ל, היינו רוח קודש, הוא בחינת מקיפים. מה זה מקיפים? שהשכל הזה הוא גדול עד למאוד. יש שכל שהוא מאוד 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 גדול, עד שאין המוח יכול לסובלו, עד שהמוח לא מסוגל לסבול, כאילו המוח לא מסוגל להכיל את השכל הזה, ואין נכנס במוח. אלא הוא מקיף את הראש. אמרת שאתה אוכל את הראש, נכון? כאילו הראש שלך מסתחרר. מסביר למה הראש שלך מסתחרר? כי יש שכל מאוד גדול שאתה מנסה להכניס אותו פנימה, וזה לא נתפס, זה לא נתפס, זה לא נתפס, אתה מסתחרר. כמו שאנו רואים כמה חוכמות עמוקות שאין יכולת במוח האנושי להבין על בוריו. כמו כמה וכמה מבוכות שאנו נבוכים מהן, כגון הידיעה והבחירה. מה זה ידיעה ובחירה? הבחירה זה הכל מאלוהים, ידיעה זה אני שולט. לא, סליחה, הפוך. ידיעה זה אלוהים יודע, הכל בחירה זה אני בוחר. שאין מוח של אנושי יכול להבין את הידיעה הזאת. כי אומרים לך, מצד אחד הכל מאלוהים, מצד שני אתה בוחר. כאילו מצד אחד המציאות מחליטה לך, מצד שני אתה יכול לשנות אותה. אתה לא יודע איך לצאת מזה, אתה אומר, רגע, אז אני מחליט את המציאות מחליטה, אתה לא מסוגל, אתה מתחרפן, אתה אומר, רגע, ללחם המציאות או לקבל את המציאות, אתה לא יודע מה לעשות.
והשכל הזה הוא מבחינת מקיף, שאין נכנס לפנימיות המוח כי מקיף מחוץ וכו' וכו'. עכשיו, אתה שואל, אתה אומר, אז למה אני לא יכול להבין את זה, נכון? אז הוא אומר, ודע, שזה עיקר כוח הבחירה. כל זמן שהשכל אין כל כך גדול להבין הדיעה והבחירה, אזי כוח הבחירה על מקומו, כי יש בידו כוח לבחור החיים או היפוכו. אבל כשייכנס המקיף הזה לפנים, ואז יגדל השכל האנושי, והתגלה לאנושי הידיעה והבחירה, אז יתבטל הבחירה. כי על ידי גדולו של השכל יצא מגדר אנושי ויעלה לגדר מלאך, והתבטל הבחירה, וזה עיקר כוח הבחירה, זה שאין יודע השכל של הידיעה והבחירה. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, אז הוא מסביר את זה פה בהמשך, הוא אומר כזה דבר, הסיבה שאתה לא מבין את הפרדוקס הזה, שמצד אחד המציאות עושה הכל, אם המציאות עושה הכל, אז אתה פשוט יכול לשחרר ולישון. מצד שני, אבל יש לך, אבל כאילו אתה מרגיש שהמציאות זה לא אתה, יש לך כן כוח להשפיע על המציאות. אז מה אתה אמור לעשות? אתה אמור לקבל את המציאות, אתה אמור לשנות את המציאות, אתה אמור לקבל את זה שאתה לא מקבל, או אתה אמור לא לקבל את... מה עושים פה? אז הוא אומר, הסיבה שבן אדם לא מצליח להבין את הפרדוקס הזה, זה בשביל שהוא יהיה קיים. כי אם אתה מצליח לצאת מהפרדוקס, אתה כבר לא תהיה קיים יותר. זה כמו שאומרים לך, תקשיב, אנחנו מוכנים לתת לך את התשובה, אבל לא צריך להרוג אותך. זהו. זה המחיר, זה המחיר. זאת אומרת, בן אדם שהוא כאן, אז הוא בפלונטר, אין מה לעשות. עד הסוף. עד הסוף. הוא מסביר, הוא אומר ככה, כוח הבחירה תלוי בזה שאתה לא מבין תשובה לידיעה ולבחירה. אם אתה תצליח לצאת מהפרדוקס הזה של ידיעה ובחירה, אתה כבר לא תוכל יותר לבחור. אתה כאילו לא תהיה קיים בכלל, אתה כבר לא תהיה בן אדם. כאילו אתה כבר לא אנושי. איזה פרדוקס של הידיעה והבחירה? כן, מה זה ידיעה והבחירה? הידיעה זה כאילו אלוהים יודע הכל, כי הוא עושה הכל, מצד שני אתה יכול לבחור לשנות, אז אתה אומר, אם הוא יודע הכל, אז איך אני יכול לשנות? זה כאילו במילים אחרות לשאול, אם הכל במציאות, אז איך אני יכול לשנות אותה? כאילו איך אני יכול לשנות את המציאות בעצם? הרי המציאות מפעילה אותי, אז איך אני יכול לשנות אותה? היא מפעילה אותי, אז למה לשנות אותה? אותו דבר, רבי נחמן מסביר בתורה סמך ד', שרבי נחמן מסביר רבי נחמן מסביר תורה סמך ד' שיש שאלות שאי אפשר למצוא להם תשובה, אי אפשר למצוא להם תשובה, אבל מה שהוא מסביר שהסיבה שאי אפשר למצוא להם תשובה, הוא מסביר שהסיבה שאי אפשר למצוא להם תשובה זה בשביל שהעולם יהיה קיים. כאילו אם אלוהים, אם המציאות הייתה נותנת לך להבין את הפרדוקס הזה, לא היית יכול להיות קיים. אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? לא הייתי יכול להיות קיים מאיזו בחינה. טכנית. מה? לגמרי. אז למה אני מנסה להבין את זה בכלל? אל תנסה להבין. אבל מה הבעיה? שבשביל לא לנסות להבין, אם אתה אומר, טוב, אז מה עכשיו אני רוצה לא לנסה להבין את זה בכלל? אז אתה גם לא יכול, כי אם אתה בכלל לא תנסה להבין, אתה גם לא תהיה קיים. הפרדוקס גורם לך שתהיה קיים. אם לא יהיה לך פרדוקסים במוח, אתה תיעלם. אתה יודע מה יקרה אם אחד הראש שלך יתחיל להירגע? אתה פתאום תיעלם כזה. עכשיו תבחר. אתה מכיר בסרטים האלה, שאתה פתאום כאילו מתחיל לראות כאילו אתה נעלם כזה, אתה אומר איפה, איפה אני נעלם? אני מסתיר עכשיו, מה האמת? מה האמת? שזה לא נכון. למה זה לא נכון? רבי נחמן הסביר פה, בתורה סמך ד', הוא אומר, באמת זה לא שאלה בכלל. אין שאלה. השאלה בכלל לא קיימת, אתה מבין? לכן גם קודם ש... הקראתי תורה כפה לאף, אז כאילו צחקתי כזה, כי אתה כאילו מתוסבך, אבל בעצם אין שום שאלה, זה סתם תסבוך. אתה מבין? זה כאילו יש לך איזה, אתה נעול בראש על איזה משהו, ואתה מתוסבך, מתוסבך, אבל יש סתם, זה לא שאלה בכלל, איזה שאלה לא. אתה מבין? לי נגיד אין את השאלה הזאת, זאת אומרת, בסדר, כאילו, אתה יודע, כאילו, השאלה הזאת לא מציקה לי כמו שהיא מציקה לך. מה זה מודעות? לי, אני עדיין קיים. מה זה מודעות? אה? מה זה מודעות? אין דבר כזה. זה מילה, זה מילה טרנדית ואין דבר כזה. אני מסביר לך עוד פעם, בכל דבר יש... זה אפיקורסים? תתרכז איתי. בכל דבר יש חיסרון ויתרון, אוקיי?
והסיבה שאתה לא מסוגל לצאת מהלופ הזה של לדעת מה לעשות, ואתה לא מסוגל זה, כי אם אתה תדע פעם אחת מה לעשות, אתה לא תהיה קיים יותר, אתה תושמד. אם פעם אחת אתה תצליח לראות את הדברים כפי שהם, ותצליח להגיד לו, כי זה הדבר, לראות אותו בדיוק, אתה לא תהיה קיים יותר. למה? כי אז אתה פשוט תבחר את מה שצריך, ואז אתה לא תשנה יותר כלום, אז לא תהיה קיים. תראה, אתה יש לך רצון. אם פעם אחת אתה תצליח לגלות מה אתה רוצה, ותצליח לקבל את זה, אתה יודע מה יקרה לך, אחר כך אתה תיעלם. אם תגלה מה אתה רוצה, ותגלה איך לקבל את זה, ותשיג את זה, אתה לא תהיה קיים יותר, כי אתה כבר קיבלת את מה שאתה רוצה, אז למה לך לרצות עוד? וכן, כדי שתהיה קיים, אתה אף פעם לא מצליח להבין מה אתה רוצה, ואתה אף פעם לא מצליח להבין מה אתה רוצה לעשות. אז מה זה לעתיד לבוא, מה זה העולם הבא? העתיד לבוא, כוונה, כשיהיה לך הרבה שכל. אז מה זה השכל הזה? אז אנחנו מתאמצים לקבל את השכל המקיף הזה? כן. אבל אתה אומר שאם מקבלים אותו בעצם... הרבי נחמן בתורה כ"א הסביר, איך מקבלים את השכל הזה, איך גורם למקיפים להיכנס פנימה, אה? המקיפים להיכנס פנימה. המקיפים, יש שכל שמקיף אותך, ואתה רוצה שהוא ייכנס למוח. זה שקשה להכניס אותו. נכון, איך עושים על יותר, איך עושים את זה? רבי נחמן אומר, על ידי צעקה בתורה ובתפילה, אתה צריך לצעוק. לצעוק מה? יש מקיפים אצל השכל, וכו' וכו' וכו'. ואתה צריך על ידי צעקה בתורה ותפילה זוכים על יד המוחים ועל ידי קדושת שבעת הנרות, על ידי זה מכניסים אותם פנימה. מה? אוקיי, בפשט זה ברור. זה כאילו, זה ברור. בפשט כתוב ככה, בתורה כ"א כתוב ככה, אם אתה רוצה להכניס את המקיפים פנימה, אם אתה רוצה לקבל שפע אלוהי, אי אפשר לבוא לזה אלא שיקדש פיו, חותמו ועיניו ואוזניו. ומה זה אומר? היינו שישמור את עצמו מלהוציא שקר מפיו. קודם כל אל שקר. אבל מה זה שקר? אתה בטוח בזה? אתה בטוח בזה? הנה, תראה. קודם אמרת את זה במוחלטות, עכשיו אתה אומר, תראה, תחליט, זה שומע את השקר. כן, הכל שקר. הכל שקר, מה שאתה אומר עכשיו. מצד האמת, הכל שקר. מצד האמת, ויש עוד צד. איזה מצד האמת? הכל שקר, כן או לא? מצד האמת, כן. באמת, למה? כי לכל דבר יש את הצד השני. באמת? אולי לא. למה אולי לא? לא יודע, אני שואל. שאלתי. כי אם מגיעים לשכל הגדול, אז כל דבר גם שקר וגם אמת. אתה הגעת לזה? לשכל המקיף הזה. הגעת לזה? לפעמים כן, לפעמים לא. מה ראית? מה מצאת? תספר לנו. אני רואה שוואלה, אני מקבל את כולם באהבה, אני כאילו, זה, אוקיי, שומע עכשיו על פושע גדול. אני אומר, אוקיי, טוב, הוא עכשיו, זה המשחק שלו, הוא בתוך המשחק שלו. אוקיי, ואם אתה שומע מישהו שרוצה להרוג אותו את הפושע הגדול, גם את זה אתה מקבל? הוא גם במשחק שלו, כאילו. אוקיי, אז מה השאלה? אז מה השאלה בעצם? כי השאלה... זה נקרא לי לא באמת. מה אני עשיתי? במקום להגיד לו, זה לא באמת, אמרתי לה, אז מה השאלה? אם זה מספק אותך, אז מה השאלה? אוקיי. אתם הבנת את השיטה? כן, כן. אחרי זה הייתה השאלה. נכון. אז מה השאלה? רגע, עצם זה שיש שאלה, זה אומר שזאת לא אמת. אם זאת האמת ויש שאלה, אז מה אתה רוצה? כלום! זאת האמת. טוב, בוא אני עכשיו אתן לך שאלות ואתה צריך לענות עליהן מהר. אוקיי, יש לך שלוש שניות ואתה תשובה לשאלה, יש לך גלגל הצלה. אוקיי. מה אתה חושב שאני הולך לשאול אותך? אחד? לא יודע. מה אני חושב שאתה הולך לשאול? כן. אתה חוזר על השאלה כדי להרוויח זמן. כן. טוב, מה אתה חושב שאם אני אשאל אותו, מה הוא חושב שאני הולך לשאול אותך, מה אתה חושב שהוא יענה? טוב, מה אתה כן יודע? יש משהו שאתה יודע? בטח שיש משהו שאני... מה אתה יודע?
מה אתה כן יודע? מה אתה יודע? תן דוגמה, אני יודע ש... שאני יושב. אוקיי, זה בסדר לך עם זה? בסדר. יפה, יש משהו שאתה יודע שלא בסדר לך איתו? אם אני אחפש בו, תוכל שאני אמצא אותו. כרגע יש. כרגע בסדר. אוקיי, יפה. זה הכל. כן, מה שלא בסדר עכשיו שאני לא מבין. עוד פעם התחלת לא בסדר? אתה יודע שאתה לא מבין? אני רוצה להכניס את המתוקים פנימה. אתה יודע שאתה לא מבין? כן. אוקיי. אני חושב שאני יודע שאני לא מבין, זה עוד יותר גרוע. לא, אני יודע שאני מבין. אני חוזר ואומר עוד פעם, רבי נחמן הסביר. יש דבר שקוראים לו שכל נקנה. ככה קוראים לזה. השכל הנקנה. נקנה? נקנה. נקנה. למה זה קוראים לשכל הנקנה? כאילו, כאילו שלך, אז הוא נשאר שם. כל שכל שיש לך, אחרי שיש לך אותו, אתה יכול לשכוח אותו. אבל יש שכל אחד, שאם הבנת אותו, הוא שם. זהו, סופי. ואיך מגיעים אליו? על ידי שאתה מפתח את השכל שלך עוד ועוד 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 ועוד, עד שכשתהיה בראש ההר, אתה תראה את מה שיש מעבר להר. איך אני מפתח? שואל שאלות ותשובות. מה שעושים פה זה נקרא לפתח את השכל. לוקחים דברים, שואלים עוד שאלה, עוד תשובה, עוד שאלה, עוד זווית, עוד היבט, עוד הקשר. אז הנה, עכשיו יש טרנד מאוד חזק של משחקים לאימון המוח. מכון כושר למוח. לדוגמה. זה בכלל קשור? כן. לעניין? כן. גם קשור. אם אתה אין לך כוח לשמוע הוצאה, לך תשחק משחקי חשיבה. כל דבר שלמד לך את החשיבה. מה ההבדל, מה זה נקרא משחק שלמד את החשיבה, מה זה משחק שלא מאמץ את החשיבה? בהנחה שיש משחק שלא מאמץ את החשיבה. לדוגמה, יש משחקים, נגיד... אז בעצם כל משחק. לא, זה בדיוק מה שאני מסביר עכשיו, וזה משחק לא מאמץ את החשיבה. אני מסביר לך. יש כזה? אז הנה, אני מסביר לך. יש משחקים שכדי להצליח בהם אתה צריך נגיד לשפר יכולת פיזית. אתה נגיד כדורגל נגיד, אתה אומר, כדי להצליח, אני פשוט אם אני אעשה 1,000 פעם, אז בסוף אני אעשה את זה נכון. אבל זה לא שאתה חושב יותר נכון. אתה פשוט תהיה את הרובוט. יש משחקים שההצלחה תלויה בכמה תרגלת פעולה מסוימת. ותרגל עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם תצליח, אבל זה לא שאתה חושב יותר נכון, זה לא שאתה חושב יותר מהר, אתה פשוט נהיה את הרובוט יותר, נהיה יותר רובוטי. כן. אני אחדד הרבה יש משחקים שהם אינסטינקטיבית גורם לך לשחק, כאילו אתה מנצח כי האינסטינקטים שלך השתנו, אבל לא כי אתה חושב יותר נכון, זה לא קשור לחשיבה, זה פשוט אתה זוכר שאם זה ככה זה ככה, ואם זה ככה זה ככה וזהו. הבנת? כן. יפה, וזה משחקים שלא מפתחים את החשיבה. לעומת זאת יש משחקים שאתה פשוט חושב יותר, אתה פשוט רואה יותר סיטואציות, רואה יותר היבטים, חושב יותר אפשרויות. וזה משחקים שפתחים את החשיבה. עכשיו אם אתה נגיד נכנס למשחקים באינטרנט, יש לך משחקי חשיבה, משחקי אסטרטגיה, משחקי זיכרון, כל דבר שייך לקטגוריה שלו. אבל גם משחקים פיזיים אתה מהמסכמת שלו. זה קשור... שנייה, שרגע, מה האמת שבכל משחק אתה איכשהו חושב? בכל משחק, אפילו נגיד מרוץ מכוניות, זה גם משחק חשיבה. אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר זה חשיבה פחות מודעת, כי אתה לא באמת, כי אתה פחות... דרך אגב, מחקרים שעשו... מה מקרב למקיף? אפשרויות. בדיוק השבוע הייתה על זה כתבה, בסדר? באינטרנט, אתה שואל? כן, אני קראתי משהו גם. בדיוק על הכתבה הזאת קראת. מה? אז בכתבה טענו שמשחקים לפיתוח חשיבה לא מפתחים את החשיבה. זו הייתה הטענה, וששום משחק לפיתוח חשיבה לא מפתח את החשיבה. אני אדייק, אני אדייק. שום משחק לפיתוח החשיבה לא מפתח את החשיבה באופן כללי. הם מפתחים את החשיבה באופן ספציפי לטווח קצר באותו משחק. אבל אני טוען שזה גם תלוי למה. כי זה תלוי, כי אם אתה מסתכל על המהות של הדברים, אז תפתח לך את החשיבה. אם אתה מסתכל על הצורה של הדברים, לא תפתח לך את החשיבה. זה על כל דבר אפשר להגיד, לא? נכון, נכון. גם זה נכון. אלא מה? שאם אתה משחק שחמט, אז לפחות בהתחלה, כדי להצליח, אתה צריך לראות כמה מהלכים קדימה. אם ככה, אז ככה, ואם ככה, אז ככה, ואם ככה, אז ככה. כלומר, שאתה משחק, נגיד... נגיד שיש בזה חצי מזל, אבל נגיד משחקים אחרים,
אז נגיד, אתה פחות צריך לחשוב כמה מהלכים קדימה. כן. נגיד, יש יכולות ספציפיות שאתה מפתח ב... אבל מה? יש נגיד אנשים שהם משחקים שחמט מאוד טוב, אבל במציאות אין להם הרבה שכל. כי יש להם שכל, אבל הם לא מתוחכן למה, כי הם לא פיתחו את החשיבה הזאת על שאר התחום. אתה מעיף אותו לשתי כיוונים כזה, או... כי ביום יום הוא לא חושב כמה מהלכים קדימה. כי הוא מסתכל כאילו על הצורות, אבל זה לא... לא, למרות ש... כי הוא לא פיתח את זה לשאר התחום, בקיצור. אבל זה לא... מה האמת? שזה נכון לכל דבר, תעביר את זה הלאה, יהיה לכל דבר. איך מפתחים לכל התחומים? אני חוזר ואומר לך עוד פעם. יש משחק חשיבה שאני אסביר לך מה צריך לעשות בו. כל דבר שנראה לך רע, תמצא מה טוב, כל דבר שנראה לך טוב, תמצא מה רע. כל דבר שאתה חושב שיש, תחשוב למה אין, כל דבר שאין, תחשוב למה יש. זה הכל. אתה רואה כיסא? עכשיו למה אין פה כיסא? אתה רואה, אין פיל, למה יש פה פיל? לא משנה, כל דבר שיש. יש לך רצון, למה אין לי רצון? אין לי רצון, למה יש לי רצון? כל דבר. אתה רואה שיש לך כסף בכיס? למה אין לי כסף בכיס? אתה רואה שאין לך כסף בכיס? למה יש לי כסף בכיס? לא משנה, זה המשחק, זה משחק חשיבה אולטימטיבי. יש משחק וידאו שהוא הכי קרוב למשחק המסוים הזה שאתה עכשיו תאר? כן. איזה? זה המשחק שבו אתה השחקן ששואל את כל השאלות האלה. אנחנו עכשיו בתוך משחק וידאו, מה חשבת? איפה אנחנו נמצאים עכשיו? אסביר לך, המשחק שהכי מפתח את החשיבה, המשחק לשאול כל דבר מה האמת, אולי לא, אולי הפוך, אולי הפוך מה האמת, זהו, זה הכי מפתח את החשיבה. מפתח את החשיבה וגם משמיד אותה אחר כך. זה דורש מאמץ? מה? דורש מאמץ? נכון. זה כאילו נותן לך כל כך הרבה גמישות מחשבתית, עד שאתה כבר לא יכול לחשוב על שום דבר. כל פעם שאתה בא לחשוב על משהו, אתה כבר רואה את ההפך. זה השכל הנבנה? כן, משהו כזה. משהו כזה. זה, אם זה אתה מגיע לראש שנה, ואחר כך אתה מסיים. המשהו כזה הוספת כדי שיהיה אינטרס כאילו להמשיך. זה השכל הנקנה. הנה, זה לא משהו כזה, זה זה. בול. אז זה מה שהספר בעצם נותן, זה כאילו הדעה הזאת בספר. אבל אני שם לב שזה כבר, אני כבר שם לב פחות להפכים שם. יש שם אספקטים אחרים. אז מה אתה מציע לעשות? יכול להיות, אם היית קורא את זה ברוסית, היית רואה יותר אספקטים, אבל אין תרגום לרוסית, אז אתה יכול לתרגום לרוסית. אוקיי, אז בוא נראה, איך זה עוזר בסיטואציה החברתית שאנחנו עכשיו נמצאים? פה אנחנו כולנו סבבה, אנחנו... אם כל פעם שמישהו היה אומר משהו, כל פעם שמישהו היה אומר משהו, היית מבין למה זה נכון, מבין למה זה לא נכון, אז היית יכול לבחור, אני רוצה להסכים איתו או לא. נגיד שאתה נמצא עם אנשים, וכל אחד יש לו את הדעה שלו. ואתה היית יודע למה כולם צודקים ולמה כולם טועים. עכשיו אתה יכול לשחק. אתה אומר, בא לי להסכים איתו, אני יודע למה הוא צודק, בא לי לא להסכים איתו, אני יודע למה הוא טועה. אבל אצלי זה המצב שזה משתק אותי. אתה באמת רואה למה כולם צודקים ולמה כולם טועים? אני רואה מישהו כאילו מדבר, הוא מה זה מאמין לעצמו. וזה... וזה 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 מה? ואני רואה כאילו את שני הצדדים. באמת? ואז... איזה צד אתה לא רואה? אתה לא רואה את הצד שהוא בכלל לא מאמין לעצמו. גם את זה אני רואה. אז מה הבעיה? אז איפה הבעיה? נכון, אז איפה הבעיה? זה הבעיה, כי אני במקום להיות בתוך סיטואציה, אני בתוך השאלות האלה. לא, אתה בתוך השאלות לפני שיש לך את התשובות. אם יש לך את התשובות, עכשיו אתה יכול לשחק. מי נמצא בתוך השאלות? מי שעוד לא מצא את התשובות. מי שכבר יש לו את התשובות, הוא לא צריך להיות בתוך התשובות, הוא כבר יכול לשחק משחק. אם אתה ברור לך, אתה בעין, רואה, אוקיי, הוא צודק ולא צודק, צודק ולא צודק, אוקיי, סיימנו, יפה, עכשיו תשחק. וזה נכון שאם אתה עוד לא מבין את כל הצדדים, אז אתה לא יכול לשחק, כי אתה אומר, אני צריך להבין את החוקים, להבין מה קורה סביבי. מה בדיוק להבין? את התוכן של השיחה? מה אתה רוצה לדעת? מה השאלה? אני כאילו בפרדוקס, אני יושב עם אנשים... לא רק אתה בפרדוקס, כולנו פרדוקס. מה הפרדוקס שלך? אני יושב עם אנשים, ויש עכשיו כאילו... יש עכשיו בן אדם, והוא מביא איזשהו משהו מוחלט, ואני בפרדוקס, אוקיי, טוב, אני אלך עכשיו לשבור את זה או לא לשבור את זה? נכון, מה רע בפרדוקס הזה? כי זה כאילו, אני כאילו חושב שאני, אוקיי, אני עכשיו, בדרך כלל אני כאילו רוצה לפוצץ, זה כאילו,
וזה כאילו אני מזיק כאילו, אתה מבין? אני לא רוצה גם להזיק. נכון, נכון, זאת האמת. אז מה אתה אומר? אז מה השאלה? אז אני כאילו שותק. אז מה השאלה? וגם להסכים זה נמאס לי באיזשהו שלב. אז מה השאלה? אתה אומר שאתה תקוע עם חיסרון, אם אתה שותק, אתה אומר מה, אני לא יכול לבטא את עצמי, אם אתה מבטא את עצמך, מה, אני צריך לריב איתם, אני לא יכול לשתוק? כן. מה האמת? תמיד יש חיסרון, עכשיו אתה לא רוצה את החיסרון, מה אכפת לך שאתה שותק? מה אכפת לך שאתה מפוצץ? מה אכפת לך לשתוק? תשתוק עד הסוף, מה אכפת לך? מה אכפת לך להרים איתו? תרים איתו עד הסוף, מה אכפת לך? אני נכנס לתוך העניין הזה ברצינות לך. מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה אכפת לך? זה טיפשי. אז מה אם זה טיפשי? אז מה אם זה טיפשי? אז מה אם זה טיפשי? עוד פעם, כשאתה רואה חיסרון בשני צדדים ואתה רוצה להגיע לשלמות, אז תיקח את החיסרון ותגיד, אוקיי, כי אם יש חיסרון, חיסרון, יתרון, יתרון. זאת אומרת, אני רוצה לצאת מהלופ הזה, לא רוצה את החיסרון. אוקיי, קח חיסרון אחד, תגיד לי, מי אמר זה חיסרון? עד הסוף, מי אמר זה חיסרון? מי אמר זה חיסרון? מי אמר זה חיסרון? בינגו לא חיסרון. עכשיו שאני, מי אמר זה חיסרון? מי אמר זה חיסרון? בינגו לא חיסרון. אבל כבר יצאת מהשכל. חזרת לשכל, חיסרון, יתרון. עכשיו תשחק. אם היה ברור מה צריך לעשות, לא המשחק, כי כולם היו עושים את זה, ואני כבר המשחק. זה פרספקטיבה בלעדית. זה בעצם... זה פרספקטיבה שנותנת לך להבין מה טוב ברע. כאילו, אתה מבין שהקיום שלך, שזה כאילו הדבר הכי חשוב לך, הקיום שלך, תלוי בקונפליקטים שיש לך. בכל הקונפליקטים. אבל אז מה שקורה, הפרספקטיבה, זה בזכות זה אתה קיים. כי אם לא היית מתלבט, אפשר היית מגיע לפתרון, ובינגו נגמר המשחק. עכשיו, זה פרספקטיבה שרק אם אתה יצאת החוצה, אז אתה במו עיניך רואה את זה, כאילו. זה מה שרבי נחמן אמר, שהוא אמר שהוא חזר מארץ ישראל, הוא אמר, הבאתי לכם מתנה את המחלוקת. מה זה פרספקטיבה? אז הפשט, אז הפשט אומר, שהוא אמר, אני הבאתי לכם מתנה, שמעכשיו תמיד יריבו איתכם. אז מה המהות היותר עמוקה? שאתם כאילו תבינו מה טוב במחלוקת, למה מחלוקת זה טוב? למה קונפליקטים זה טוב? מי אמר שצריך לפתור את הקונפליקט? איזה כיף שיש לך קונפליקט. אבל רק אם אתה מבין את בחוץ, אתה מבין שקונפליקט זה מתנה. מה כולם מנסים? כולם מנסים לברוח ממך. הנה, עכשיו תענית לי לשאלה שהייתה לי. לברוח ממה? כל האנשים בעולם מנסים לברוח מהקונפליקט. לא רוצים קונפליקט. מה הם לא יודעים? שאם יצליחו לקבל את מה שהם רוצים, הם ישמדו. אז אם אתה מבין את זה, אתה אומר, אוקיי, אז סבבה, אתה נגיד קונפליקט סבבה, אז מה? זה החיים, זה הקיום, זה המציאות. אוקיי. אבל אתה לא יכול להיות שלם עם זה, כי אם אתה תהיה שלם עם זה, לא יכול להיות קיום. כי אם אתה תגיד, אוקיי, זה בלב שלם, כן, הבנתי, אני בלב שלם רוצה את הקונפליקט בשביל להיות קיים. אם אתה תסכים לזה בלב שלם, אז עוד פעם אין קונפליקט, אז איך תהיה קיים? ולכן אתה צריך גם לרצות את זה ולא לרצות את זה, זהו. רגע, ומי שרואה את זה, אם לא חוץ, אז למה? איך הוא פותר את הבעיה הזאת? כי אם בחוץ אתה רואה שאין קונפליקט, שזה סתם בלוף. כאילו, מה הקונפליקט? איפה ראית הקונפליקט בכלל? הסך שלך אומר לך שיש קונפליקט, אבל אתה יכול להוכיח שיש קונפליקט. אבל מה עם הקיום? מה זה קיום? תקשיב, אם אתה מחוץ לשכל, גם אין שאלה מה עם הקיום, כי אין הבדל בין קיים ולא קיים. אז מה זה מה שהוא ראה? בזכות זה ראה את הטוב שנותן להקים, לא? הייתה טענה פה, כי בזכות זה אתה מקבל את הקונפליקט, כי זה יותר חלקי להתקיים. כשאתה פה, בן אדם רגיל, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. הוא אומר, אם אני אשיג הרבה כסף, ישעמם לי. אם אני לא אשיג הרבה כסף, אין לי רע שאין לי הרבה כסף, אז מה לעשות? והוא בבעיה. אם הכל יהיה קרצוני, לא יהיה לי משמעות. אם לא יהיה קרצוני, יהיה לי רע. אז מה לעשות? יפה. עכשיו, אם אתה מצליח, עכשיו איך אתה יוצא מהלופ הזה? זה שאתה רואה שאין הבדל בין קרצוני ללא קרצוני. זה שזה, קודם כל יצאת מהלופ. עכשיו אתה מבין, אוקיי, אז הלופ קיים כדי להיות קיים. עכשיו, זה שכל לא הגיוני, כי אם הכל מושלם, למה אתה בכלל צריך להיות קיים? נכון? זו שאלה אמיתית. כשיש לך שכל זה שאלה שאין לה תשובה אפילו. מי שיש לו שכל לא יכול למצוא תשובה לשאלה הזאת, אין אפשרות. איזו שאלה פעם? אם הכל מושלם, למה צריך שיהיה מציאות? אבל שם.
משנה אם יש לנו מציאות. נכון, אם הכל מושלם, אז למה צריך את המציאות? נכון? בסיפור על שבעת הקבצנים. רבי נחמן נגיד בכל הספר אומר צריך להתקרב לאלוהים, ואז הוא אומר, אבל אתה צריך שההתפשטות הגשמיות תהיה ברצור ושוב. ובתורה ד', למה הקדוש ברוך הוא רוצה בעבודתנו? ולכן אתה צריך לא להישאר ככה, כאילו לא להיות דבוק לאלוהים יותר מדי, אלא רק כשאלוהים ירצה אתה תהיה קרוב אליו. הוא אומר, אבל זאת הבחינה צריך להיות רצור ושוב כדי שיתקיים ישותו, כדי שתהיה קיים. אבל למה צריך להיות קיים? זה כמו לשאול, אם הכל מושלם, למה צריך להיות קיים? זה באמת שאלה. אבל אם הלכה יותר שכל, לא היה הבדל, ואז לא השאלה. מה זאת אומרת יותר שכל? שכל? יותר שכל. יותר שכל ממה? השכל? מה שיש לך עכשיו. לא, אתה לא יכול להיות לך יותר שכל, אבל אתה תשתמש יותר בשכל. הסיפור על שבעת הקבצנים, על הקבצן האילם. האילם, עקבת פה. עקבת פה? כן. כן. מה מגמגם כזה? כן, משהו שקורה לי הרבה פעמים. אוקיי. לאחרונה. אבל אתה לפחות לא קבצן. כן. הייתי פחות, הגעתי גם במצב של זה. וואלה. כמעט. זה קטע. האמת, כן. והיה לך חיים טובים כשהיית קבצן מגמגם? כי הקבצן המגמגם אמר... ניסיתי לראות מהמצב הזה, כאילו. לא, הקבצן המגמגם אמר שהיה לו חיים הכי טובים. למה הוא היה מגמגם? הוא אמר, אני לא רוצה לדבר על בעיות, והכל פה זה בעיות, אני מעדיף לא לדבר. אבל מה שקרה... ככה כתוב בספר. מה שצריך להיות אילם, לא לגמגם. מה מדי פעם עושה, ככה. אז זהו, שיש שם עניין שמסופר שהוא כאילו, הוא היה בדרגת מלכות, ואז כשהוא נמצא עם אנשים, אז הוא בכלל לא הבין על מה הם מדברים. מה? אתה מתכוון להגיד שאתה לא הבנת מה הסיפור מדבר. זה אני הבנתי את הפירוש שלך, זה כאילו אני מנסה לצטט את הפירוש שלך. אותי? שהוא לא הבין מה הם מדברים? לא, ההפך, הוא כאילו הבין על מה הם מדברים, אבל הוא כאילו לא... הוא גם לא הבין על מה הם מדברים. כן, בשביל מה המחלוקת, כאילו. נכון, נכון. ואז הוא הגיע לשכל הגדול, ואז הוא כאילו נרפא מהגמגום, זה לפי מה שאני הבנתי. ואז תמיד היה לו מה להגיד, והוא דיבר כאילו. הוא אף פעם לא אמר שום דבר. והוא דיבר בשכל שהוא לא נגמר כאילו, כן. טוב, מה אתה בא להגיד לנו בזה עכשיו? אז יכול להיות שאני הגעתי לדבר הזה, אבל אז יש לי איסורי מצפון, כשאני מדבר עם בן אדם, אני יודע שאני עכשיו אתחיל לשגע אותו, לסובב אותו לפה או לשם, וסתם אני אשגע אותו. כאילו... וזה מפריע לך? כן! אז אל תעשה את זה. אז רגע, בוא נסכם, תקשיב. אז זה, על זה מדובר כאילו? ברור שלא. הוא אמר שאלו את החיים הכי טובים בעולם, אתה חושב שיש לך את החיים הכי טובים בעולם? תראה, אתה יודע מה ההבדל בינינו עכשיו בשיחה? שאני מחפש את המסקנות כאילו, ואתה... אני לא מחפש אותך. טוב, עכשיו בוא נתקדם שנייה. מה מסופר בסיפור על הקבצנים? שבקבצנים, הקבצן האילם נתן מתנה את החיים הטובים שלו. למי הוא נתן את המתנה? לילד ולילדה שהלכו לאיבוד ביער. ואתה היה ילד וילדה שהלכו לאיבוד ביער, ואז אחר כך שהם התחתנו, הוא נתן למתנה את החיים הטובים שלו. למה? הוא יצא מהפרדוקס, הם ילד וילדה, כאילו שני שכלים שהלכו לאיבוד, לא יודעים מה היה, החיות. הוא אומר, עזוב, אני אתן לך את החיים הטובים שלי, תשתוק, אין שום שאלה בכלל. Okay. החיים הטובים נמצאים מחוץ למשחק. לסיכום, כל דבר יש בו יתרון וחיסרון, אם תבין את זה, תגלה משהו חדש. עכשיו, אם הבנת, הרווחת. למה יש אנשים שקל להם, למה יש אנשים שקל להם לזרום עם אנשים? כאילו, בעיניי נראה ככה, ולמה אני לא מצליח להגיע למצב? אני אסביר לך, יש אנשים שמאוד קל להם לזרום עם אנשים, אבל מאוד קשה להם להתאהב באנשים. זה ההיפוך, כי אם אתה כל כך זורם עם אנשים, איך אתה יכול להתאהב במישהו? יש אנשים שמאוד קשה להם לזרום באנשים, אבל הם יודעים לאהוב, יודעים להתאהב, יודעים להיקשר רגשית.
היה פעם מישהו שבא לטיפול והוא אמר שהוא לא מצליח להתחבר להתאהב. אמרתי לו, זה כתאהב את כולם. תתחיל לסנוח חלק מהאנשים, ואז תראה שאתה מתחיל לאהוב את האחרים. מה שנקרא, יש לי סוף המצד השני. אז זה מסביר כאילו מאיזושהי בחינה את הדת. את מה? את הדת. אבל זה גם לא מדויק. גם נכון, גם נכון. את העניין הדתי, כאילו, כי ככה... יש כאילו... נכון. יש את מי לשנוא. נכון. כאילו, ואז האהבה יותר חזקה, כאילו. נכון, מה הבעיה בדת, במרכאות? שהיא חושבת שזה מחוייך, זה הבעיה. אם היו לך זה משחק, סבבה, זה לא משחק, כמובן שזה באמת. אם בא לך לשחק את המשחק, זה תשחק אותו, זה הכל. איך זה בעצם מטפל בכל ה...